סימן שין י"ח סעיף ד' באמצע הסעיף. נקרא את דברי השולחן ערוך, ואם הוא דבר יבש שלא נתבשל מלפני השבת, אין שורין אותו בחמין בשבת. מה כתוב כאן בשולחן ערוך? המשנה ברורה מסביר. דבר שלא יתבשל, מאכל חי שאינו מבושל, ודאי שאסור לבשל אותו בשבת. אסור להניח אותו בתוך גדירה שעל גבי האש. בשולחן ערוך כאן כתוב שלא רק שאסור להניח אותו על גבי גדירה שעל האש, אסור לשרות אותו במים חמים. גם זה נחשב לבישול. לא רק שאסור לשרות אותו במים חמים של כלי ראשון, דהיינו, מים חמים בכלי שהיה מונח על גבי האש, אף על פי שהסירו אותו מעל גבי האש, אלא גם במים חמים שבכלי שני, גם אסור להניח. דבר חי, שאינו מבושל, אסור לבשל אותו לא רק על גבי האש, לא רק בכלי ראשון, אלא גם בכלי שני. אז איך כן? באיזה אופן כן מותר לבשל אותו? באיזה אופן מותר לחמם אותו? אבל מדיחים אותו בחמין בשבת. מותר להראות עליו, מסביר המשנה ברורה, ממים חמים שנמצאים בכלי שני. אסור להראות עליו ממים חמים שבכלי ראשון, כי עירוי מבשל כדי קליפו. עירוי מבשל קצת, רק את הקליפה החיצונית של המאכל. אבל מותר להראות עליו ממים חמים שבכלי שני. להכניס אותו בכלי שני אסור, כי זה מחזיקי מבשל. אף על פי שכלי שני אינו מבשל, זה מחזיקי מבשל. מותר להראות עליו, מותר בשבת להראות על מאכל חי שלא יתבשל, מכלי שני. חוץ, גם זה, אומר השולחן ערוך, חוץ מן המליח הישן, ומן הדג שנקרא קוליאס ההיספנים, שאינם צריכים בישול אלא מעט, והדחתן יגמר מלאכתם. הדברים הללו, מכיוון שהם צריכים רק בישול מעט, אז אפילו עירוי מכלי שני גם אסור, כי גם זה נחשב לבישול כלפי אותם דברים. המשנה ברורה מביא כאן נידון, מה הדין ש... מה הדין בדברים כאלו שבאמת הם צריכים הדחה בכדי שיהיה אפשר לאכול אותם, אבל הם לא צריכים דווקא הדחה ממים חמים, גם הדחה צונן, גם מועיל כדי שיהיו ראויים לאכילה. דברים כאלו שנעשים ראויים לאכילה על ידי הדחת מים צוננים, האם מותר להדיח עליהם, האם מותר להראות עליהם מים חמים? כי מאחר שמים צוננים גם משפיעים עליהם, הווה אומר שהם לא צריכים את החימום, הם צריכים את ההדחה, אז אולי מותר כבר להדיח אותם גם עם מים חמים? המשנה ברורה מביא בזה נידון, יש מי שמתיר ויש מי שאוסר. עוד מביא המשנה ברורה, שגם אותם דברים, מליח הישן, דג, שנקרא קולס ההיספנים, אסור אמנם להראות עליהם מכלי שני, אבל מותר לשרות אותם בתוך מים צוננים. מים צוננים מותר אפילו לשרות אותם, כי זה לא בישול. רק דבר שיש בו חום אסור, כי החום הזה מכשיר וזה נחשב כלפיהם לבישול.